משעמם לי. אז בואו נדבר רגע על Candy Can Do It. ובעיקר על היחסים המוזרים שלה עם ג'ונתן. I'm Jonathan. Nice to meet you. כאילו, מה קרה שם ביניהם בתוכנית הזאת? מה הם היו? Morning, Candy. שותפים לדירה? קולגות? Candy, answer the phone. זוג? אולי סתם יזיזים? לדעתי, זו בכלל אופציה שלא הייתה בסקר. והיא ש... ג'ונתן הוא פדופיל נמלט. Can we come in? Sure, come in. שבתחילת שנות ה-90 ברח מארצות הברית לישראל. בזמן שהוא טופו, הוא מחליף עשרות זהויות. ולבסוף מתמקם בסטודיו 30 מטר עם גלריה לרציניים בלבד באזור בני ברק רמת גן. In the studio. שם, בעזרת שכן תימהוני, הוא מפתח את הסירי הראשונה בהיסטוריה. How can I help you? הוא מתכנת אותה בצלמו. I like kids. Yes, I like them too. ומשתמש בה על מנת לפתות ילדים לסטודיו. I'm making a film. What film? A great film with you. לכן הוא קורא לה, כבר הבנתם, קנדי. They want to meet Candy, huh? בהתחלה, קנדי נענית לכל בקשה של האדון האכזר וחסר הגבולות שלה. Okay, Johnny, you want kids. It's not a bad idea. אך לאט לאט, בזכות ה-AI וזה, היא מפתחת מצפון ומדליפה הכל לתקשורת. The reporter is here. אבל ג'ונתן, לתחפושת חיים אתגר, מצליח להערים על הפרילוניל הישראלית. You're a director. A film director. ולבסוף מבטרת גופתה. היי, זה עדיף ממה שהוא עשה לכתבת הקודמת. ג'ונתן. כשג'ונתן כבר ממש מגזים ומכניס עוד מכשיר אלקטרוני לתמונה, קנדי מבינה שאין לה ברירה אלא לפעול בעצמה. היא מגלה לילדים הכל, ובעזרתם היא מרעילה את ג'ונתן עם פופקורן פג תוקף ודואגת שהוא ימות. זהו, כבר לא משעמם לי.